חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד, שטענה שבצמרת צהל יש דיפ סטייט שמאלני, אימא. אני אעשה בדק בית בצורה מאוד רצינית. אני אבדוק מי מתקדם מעל דרגת אלוף. כל מי שמתקדם מעל דרגת אלוף, אני אבדוק את זה. כדי לחסוך לטלי גוטליב את התחקיר, ולתחקיר את טלי גוטליב, שלחנו את ראש דסק התחקירים שלנו לבדוק עבור גוטליב מי הם אותם אנשי צללים שהתקדמו מעל לדרגת אלוף. ערב טוב, ענת אורן. שלום, ליאור. ענת, את חקרת, את בדקת, מה מצאת? זה לא היה קל, ליאור, אבל מסתבר שיש בצהל דרגה סודית מעל לדרגת אלוף. דרגה שקוראה בשם המסתורי, רב אלוף. ולא תאמין לי, אור, אבל כל האנשים שקודמו מעל דרגת אלוף היו אנשי צבא. רובם המכריע, לובשי מדים. מטלטל. יש לך את הרשימה? כן, בהחלט. אתה יושב? יעקב דורי, יגאל ידין, שים לב, יגאל. מרדכי מקלף, משה דיין, מה הוא הסתיר שם? חיים לסקוב, צבי צור, יצחק רבין, כן, כן, ההוא שנעלם. חיים בר-לב, דוד אלעזר, מוטה גור, למה לא מוטי? רפאל איתן, כן, כן, ההוא שנעלם. משה וחצי, חצי של מליאור, את זה כדאי אולי שהמשטרה תחקור. דן שומרון, אהוד ברק, אמנון ליפקין, וזה לא נגמר שם? שחק. שאול מופז, משה יעלון, האם הוא קשור לבוגי יעלון? דן חלוץ, גבי אשכנזי, או לפחות זה מה שהוא טוען. בני גנץ, גדי אייזנקוט, אביב כוכבי, הרצי הלוי, ששמו האמיתי הוא הרצל. למה הוא מסתיר את זה? אני חושבת שהעובדות מדברות בעד עצמן. בהחלט, בהחלט, תחקיר מרשים ויסודי. כן, אני צללתי לארכיונים, ראיינתי עדים, הצלבתי מידע, זיהיתי תבניות חוזרות עד שהצלחתי לפצח את רשימת הרמטכ"לים. פתח ויקיפדיה. אני בדקתי מה שטלי גוטליב ביקשה לבדוק. את כל מישהו מעל דרגת אלוף. יופי, יופי של עבודה. עכשיו, תגידי בבקשה, את יכולה לבדוק משהו בשבילי? ברור, זה התפקיד שלי. אוקיי. למה האישה הזאת אומרת מילים בערוץ הכנסת? מי? טלי גוטליב. כן, כן. למה היא אומרת מילים בערוץ הכנסת? מה זאת אומרת? היא חברת כנסת. למה היא חברת כנסת? כי היא שוריינה ברשימת הליכוד במסגרת הבטחת הייצוג לאישה החדשה. למה היא שוריינה ברשימת הליכוד במסגרת הבטחת הייצוג לאישה חדשה? אי אפשר רק האישה הישנה. אנשים מצפים לפחות לשתי נשים במפלגה של 30 ומשהו חברי כנסת. לפעמים אפילו היא לא יותר. למה דווקא היא? כי היא דיברה יפה על ביבי ושרה. ולא מצאו אישה שהיא גם חדשה, גם דיברה יפה על ביבי ושרה, וגם יודעת שמעל דרגת אלוף יש רק רמטכ"ל? כבר ביודעת, איבדת את הבייס של הליכוד. אבל זה common knowledge. כן, הם לא יחזרו אליך אם תמשיך באנגלית. ענת, אז הסיבה ששנינו עכשיו מדברים על האישה הזאת שהתראיינה לערוץ הכנסת ואימה לחקור את הדיפ סטייט השמאלני בצהל, זה שהיא דיברה יפה על ביבי ושרה. ככה היא נכנסה לכנסת. כן, אבל היא התגברה על הרבה מכשולים כדי להיכנס לכנסת. דלת הכניסה היא משיכה ולא דחיפה. אני בטוח, בטוח שזה היה אתגר גדול. אתה יודע מה הטעות שלך לגבי טלי גוטליב, ליאור? אתה חושב שהיא קיימת. היא לא? היא כל הזמן מתראיינת וצועקת ומתלהמת ומאיימת. כן, אבל אתה זוכר את הציור של ג'קי שצריך למצוא נעל שהלכה לאיבוד ולצבוע אותה בצבעים עליזים? את רומזת שטלי גוטליב היא נעל שצבועה בצבעים עליזים? אני אומרת שהיא צריכה להיות בעמודים האחוריים של העיתון. טלי היא לא כותרת ראשית. היא משהו לשים בין הסודוקו להורוסקופ. אולי בתשרת. כן, רק במאונח, כי מאוזנת היא לא. תודה רבה. תודה רבה לך, ענת.